שמי דוקטור חיתם חוסן. ביום רגיל אני מנהלת היחידה למניעת זיהומים בבית חולים רמב"ם, ומאז שהתחילה מגפת הקורונה ואנחנו מטפלים בחולים כאן בבית החולים, אני מנהלת מערך הקורונה, מערך הכתר, שזה כולל שתי מחלקות, כתר א' וכתר ב'. היום אני רוצה להעביר לכם עדכון בכל נושא הקורונה, על הידע שהצטבר עד כה, על הדרכים להתמגן, יותר בהיבט שלנו בתוך בית החולים. אז אם אתם זוכרים, לפני שלושה חודשים התחיל כל הסיפור הזה של התפרצות הקורונה, אז היה נראה לנו מאוד רחוק שהמוקד הוא בסין, בווהאן, ודיברנו על זה, והיה נראה לנו מאוד מאוד רחוק. מאז הקורונה הלכה והתפרצה בכל העולם, הגיעה לכל הארצות, והיום כמעט כל העולם נראה אדום. אדום יותר, אדום פחות, אבל כמעט הגיע לכל מדינה בעולם. יש מעט מאוד מדינות שלא מדווחות שיש להם קורונה, אבל לא בטוח שאין להם. אז מגפה מקומית בסין למגפה כלל עולמית, אירוע שקורה פעם במאה שנה. וכאן רואים לפי ההימצאות של החולים, האבחון מתוקנן למספר התושבים באותה מדינה, ואנחנו רואים שהיום זה יורד לאט לאט בסין, והמוקד הופך עובר לאירופה, במדינות כמו איראן וטורקיה, וגם בארצות הברית. אז מה, ואם מסתכלים על הדיווחים של ה-WHO, הדיווח האחרון נכון לרביעי באפריל, לחמישי באפריל, אנחנו רואים שבאמת, אם בהתחלה כל הנדבקים היו בסין או במזרח אסיה, אנחנו רואים שלאט לאט אירופה משתלטת על העקומה, וגם ארצות הברית, שני שחקנים עיקריים, ובנוסף לעוד מדינות, ובסין רואים דעיכה של מספר המקרים המדווחים. אז המידע המצטבר שלנו שעד היום נדבקו מעל 1,200,000 אנשים בעולם, במצב קשה 45,000, מעל 45,000, ומעל 260,000 החלימו כבר מהנגיף, ושיעורי התמותה כמעט 70,000 נפטרו ברחבי העולם. מבחינת המצב אצלנו בישראל, אז יש לנו מעל 8,600 חולים מאובחנים, כשמקרה תמותה נכון להבוקר זה 58 חולים שנפטרו מהנגיף, וגם מה שאתם רואים כאן מהנתונים, שרוב החולים נמצאים במצב קל, כמעט בסביבות ה-3% הם במצב בינוני וקשה, ומתוכם כמעט 107 מקרים מונשמים מתוך החולים במצב קשה. רוב החולים נמצאים בבידודי בית, מאושפזים בבתים, עוד כמעט 900 חולים מאושפזים בבתי מלון, ובבתי החולים בין כמעט 550 חולים מאושפזים. ואם נסתכל על עקומת ההדבקה, החולים המאובחנים בארץ, אנחנו רואים שבאמת כמעט מה-21 למרץ אנחנו רואים כל הזמן עלייה מתמדת. רק צריך במאמר מוסגר להגיד שגם מספר הבדיקות שלנו ליום עלה מאז. לפני שבוע היה בממוצע, נעשו כמעט 9,000 בדיקות ליום. ביומיים האחרונים הייתה ירידה במספר הבדיקות, אבל עדיין מספר הבדיקות המצטבר הוא הולך ועולה, וככה מספר המאובחנים. שוב, מאוד חשוב להדגיש שרוב החולים שלנו הם חולים במצב קל, וכ-3% הם במצב קשה, ושיעור התמותה נכון להיום הוא כ-0.5%. אז בואו ככה נזכר בכמה עובדות לגבי הווירוס וכמה עובדות חדשות שלמדנו מאז הפגישה האחרונה שלנו.
אז אם אתם זוכרים, זה הקורונה ויירוס, הוא וירוס RNA, ששייך למשפחת הקורונה ורידי, בית הקורונה, שלראשונה בבודד מעוף בשנת 1937, והבידוד מחולה היה בשנת 1967. אנחנו מדברים לגבי השם, אתם יודעים, הקורונה מקראון, קראון קטר, בגלל המראה של הווירוס במיקרוסקופ האלקטרוני. יש, קורונה וירוס יכול לגרום לשתי תופעות עיקריות אצל החולים, הרספירטורי, הנשימתי ומערכת העיכול, שהעיקרי זה הסימנים הרספירטוריים. שוב, אנחנו מחלקים את הווירוסים. עד היום ידוע על 7 וירוסים שגורמים למחלה בבני אדם, 4 מהם גורמים לסימפטומים קלים שכולנו חווים כל חורף, קצת נזלת, קצת חום, ובדרך כלל עובר ללא תסמינים. מחלה קשה, אנחנו יודעים על הסארס, על המגיפה של הסארס שהייתה בשנת 2003 ונגמרה, שהתחילה בסין והתרחבה לכל העולם. המרס קובי שאובחן לראשונה ב-2012 בסעודיה, פחות פוטנציאל להדבקה בין בני אדם, וכמה מאות נדבקו בעולם. והווירוס החדש, ה-COVID-19, שהתחיל בסין ב-2019 והפך מהר מאוד למגיפה כלל עולמית, שכמותה לא ידענו המון שנים. אני חושבת שפעם האחרונה שהייתה מגיפה בממדים האלה הייתה לפני 100 שנה בערך. אז איך עובר? היום אנחנו יודעים כמעט בוודאות שנגיף הקורונה עובר מאדם לאדם בעברה במגע ועברה טיפתית. זאת אומרת שהוא לא אווירוני, לא עובר באוויר. העברה היא דרך אירוסולים שניתזים מהפה כשמדברים, כשמתעטשים, כשמשתעלים, וההדבקה היא בדרך כלל כשאתה בא בקרבה של עד 2 מטר מאותו חולה שמפריש, וגם אם אתה נוגע בהפרשות ואחר כך אתה נוגע בפה, בפנים, באף, אתה יכול להדביק את עצמך. אלה שתי דרכים, דרכי העברה העיקריות, ומזה נגזר גם אחר כך המיגון שלנו. זה מצוטט לפי ה-WHO, וזו בדיוק הפסקה שמופיעה ב-WHO. לגבי סימפטומים, אנחנו יודעים שתקופת הדגירה של המחלה בין 5 ל-7 ימים, כשהטווח הוא בין 2 עד 14 יום, ולאט לאט אנחנו רואים, מתכנסים על המספר של 5 ימים, שזה המספר הכי שכיח מרגע המגע ועד ההדבקה ועד הופעת הסימנים. המחלה, כמו שאמרנו, יכולה להסתמן ממחלה קלה מאוד ועד מחלה קשה ותמותה. כשמדברים על ההתפלגות הסימנים בחולים המאומתים, לפי הנתונים של, שמפורסמים על ידי משרד הבריאות, אנחנו רואים שיש לנו כמעט חצי מהחולים, הם חולים עם חום ותסמינים נשימתיים. יש לנו 35% שיש להם תסמינים נשימתיים בלי חום, וכמעט 7% שיש להם חום ללא תסמינים נשימתיים, ויש עוד תסמינים אחרים שהם פחות שכיחים, כמו כאבי ראש, כאבי שרירים, צמרמורת של שולים, כאבי בטן, הקאות, ו6% מהחולים הם אסימפטומטיים, שלא היה להם אף תסמין. מבחינת בבדיקות המעבדה, אחד הנתונים הבולטים בחולים שאנחנו גם רואים בחולים שלנו, אבל גם מדווחים בספרות, זה לימפופניה, הפרעה באנזימי כבד, CRP מוגבר כמדד דלקתי, שאנחנו גם במאמר סוג מוסגר, במעט חולים שהטפלנו בהם, אנחנו רואים שזה בקורלציה לחומרת המחלה. אנחנו כבר יכולים לצפות שהחולה הולך ומחמיר כשה-CRP שלו הולך ועולה. פרטין מוגבר, ואחד המאפיינים שמדווחים עליהם בספרות זה פרוקלצוטינין תקין. אז כמה זמן, אחת השאלות שמעסיקות את כולנו היום, גם בתור מטפלים בחולי קורונה, כמה זמן החולה מדבק? כי למשל בשפעת אנחנו יודעים, ברגע שהחולה כבר לא, אין לו סימפטום, הוא לא מדבק, אז השאלה אם זה נכון לגבי הקורונה.
לצערי, הידע שלנו בתחום הזה עדיין מוגבל, וממש אנחנו לא יודעים בוודאות עד מתי החולה שיש לו COVID-19 הוא ממשיך להיות מדבק. רוב המידע המצטבר שלנו מתבסס על המשך המצאות ה-RNA, הבדיקה החיובית של החולה בהפרשות דרכי הנשימה, אבל זה לא בהכרח מעיד על נוכחות וירוס מדבק ולא רק חומר גנטי, ולכן כל המידע המצטבר שלנו כרגע הוא כמה זמן החולה מפריש את הווירוס. מה שאנחנו כן יודעים שרמת הווירוס הכי גבוהה בהפרשות הנשימה היא כשהחולה בהתחלה מתחיל להיות סימפטומט, בשלבים הראשונים של הופעת הסימפטומים, בהשוואה לרמה בהפרשות הברונכיאליות בסוף המחלה. ולכן, בסתמך על העדויות והמידע המצטבר, חושבים שיכולת ההדבקה של בן אדם היא הרבה יותר גבוהה בשלבים הראשונים של המחלה, והיא הולכת ודועכת עם הזמן ככל שהפרשת הווירוס הולכת ויורדת בקיח, בהפרשות של דרכי הנשימה. אבל עדיין חסר לנו מידע וחסר לנו עבודות ועבודות מעבדה שיוכלו לאשר את הממצאים האלה. מה שכן אנחנו יודעים מהמידע המצטבר וגם מהניסיון המעט שיש לנו כאן, שמשך ההפרשה של הווירוס בדרכי הנשימה ומשך הבדיקה החיובית, כמה זמן החולים ממשיכים להיות חיוביים בבדיקה שלוקחים להם בדרכי הנשימה, היא מאוד משתנה מחולה לחולה, וזה נע בין 8 ימים עד 37 ימים, ובממוצע אנחנו רואים ש14 ימים לוקח לפחות עד שהחולה נעשה שלילי בבדיקות וגם בלי סימפטומים. עוד שאלה שאנחנו נשאלים, ואנחנו גם שואלים את עצמנו, מה יכולת ההדבקה של חולה? כמה חולה אחד שנמצא, אם כולנו לא ממוגנים בתוך חדר, כמה החולה הזה יכול להדביק? כמה חולים ידבקו, כמה אנשים בסביבתו ידבקו בגלל שהוא נמצא איתם באותו חדר? והמידע שלנו מתבסס על עשרות אלפי מעקבים שעשו בסין אחרי מגעים של חולים מאומתים. פשוט לקחו את החולה, כל חולה מאומת ועקבו אחרי אנשים שהיו מגעים שלו, והמספר שהם מצטטים זה בין 1% ל-5% מאלה שהיו במגע עם אותו חולה יפתחו מחלה. עוד נושא שמאוד מדאיג אותנו, השאלה ששואלים, אם לחולה אין סימפטומים או לבן אדם אין סימפטומים ומתגלה רק בבדיקה רוטינית שלוקחים לו ואז יש לו בדיקה חיובית, האם הוא יכול להדביק? או האם החולה מדביק בתקופת הדגירה? אמרנו שהדגירה יכולה להיות בין יומיים ל-14 יום, בממוצע בין 5 ל-7 ימים. השאלה אם בחמישה הימים האלה הוא כן מדביק את הסביבה, את האנשים מסביבו. אז היקף התופעה אינו ידוע, יש מעט עבודות, יש עבודה אחת מסינגפור שפורסמה, ומצטטים את המספר של 6.5%. כאילו מתוך 100 אנשים שיפגשו אותו חולה ויהיו במגע הדוק איתו, 7 יפתחו מחלה, אבל עדיין אין מספיק מידע שנוכל לצטט. אז איך אנחנו מאבחנים היום? לוקחים דגימות מהאורופרנקס והנזופרנקס, לוקחים מטושים משני הנחיריים והלוע, שולחים למעבדה, ואפשר גם מקיח של החולה, משטיפה ברונכיאלית, ועושים RT-PCR במעבדה. בדיקות סרולוגיות היום לא בשימוש רוטיני, יש כמה קיטים וכמה בדיקות בפיתוח ובדיקה, אבל עדיין לא בשימוש רוטיני, והחשיבות של הבדיקות הסרולוגיות, שאנחנו נוכל בעתיד להגיד מי החולה שנחשף וכבר מחוסן לווירוס ומי עדיין במחלה פעילה, אבל כמו שאמרתי, זה עדיין אין לנו קיטים שמאושרים FDA ואין שימוש נרחב בקיטים האלה. מבחינתנו, מקרה מאומת זה רק חולה עם תוצאות בדיקה חיוביות לווירוס, חשד, חולה שיש לו סימנים, אבל מקרה מאומת זה רק מקרה שיש לו בדיקה חיובית. מבחינת בדיקות המעבדה אנחנו שומעים כל הזמן, גם בתקשורת, גם בכל מיני דיונים על נושא הבדיקות וכמה עושים בדיקות,
כמה חשוב לעשות בדיקות, ונכון, מאוד חשוב לעשות בדיקות, וכמו שאמרתי, כבר מ-20 ו-21 ל-100, מספר הבדיקות בארץ הולך ועולה, ואנחנו רואים שגם שיעור החיוביים בתוך אותן בדיקות הולך ועולה עם הזמן, אבל אם נסתכל, האם אנחנו עושים מספיק, נשאלת תמיד השאלה, האם נעשה מספיק בדיקות בארץ, אז אנחנו משווים את עצמנו למדינות אחרות בעולם, לאיטליה, אוסטריה, בלגיה, דרום קוריאה, ארצות הברית, ואנחנו רואים שכשמתקננים את מספר הבדיקות למיליון איש, בארץ נעשים מספיק בדיקות. צריך עוד וצריך עוד הרבה כדי לגלות את כל החולים ולבודד אותם כמו שצריך, אבל כרגע כשאנחנו משווים את עצמנו לשאר המדינות העולם, אנחנו באמת המדינה שעושה הכי הרבה בדיקות יחסית כששמים אותנו על העקומה עם מדינות אחרות. זה נתון מאוד חשוב. אז מה האינדיקציה לבצע בדיקות אצלנו בבית חולים? מה המדיניות שלנו? אז יש לנו כמה אינדיקציות. חולים שמוגדרים חולים נשימתיים, חולים עם סימפטומים נשימתיים מחשידים, חום מעל 38, או שיעול, או קושי בנשימה, או תסמין נשימתי אחר, ואנחנו מבצעים את הבדיקות האלה רק באישור זיהומולוג. קבוצה שנייה שאנחנו עושים להם בדיקות, זה אנשי צוות, הם אחד מהסימפטומים הנ"ל, אנחנו גם בודקים אותם, ויש לזה משמעות אפידמיולוגית, ומשמעות מאוד גדולה על התפקוד שלנו כבית חולים, כי זה מאוד חשוב על נושא ההדבקה בין אנשי צוות, ו... במאמר מוסגר כאן אני רוצה להגיד שאנחנו בית חולים עם מספר המבודדים הכי נמוך בארץ. בסך הכל נכון להיום יש לנו 4 אנשי צוות בלבד שהם בבידוד בית. אף אחד מהצוות שלנו לא נדבק כאילו בעבודה. יש לנו מקרה אחד שנדבק בחול וחזר, ומאז שחזר הוא בבידוד הוא לא היה בבית חולים. חוץ מזה אין לנו אף איש צוות שנדבק בתוך בית החולים. ולפי הנחיות משרד הבריאות אנחנו הוספנו עוד קטגוריה לפני יומיים, נושא המשוחררים לבתי אבות. אנחנו מבינים בגלל האפידמיולוגיה בארץ ורוצים למנוע הדבקות המוניות בתוך בתי אבות, אז זו דרישה שנוספה בימים האחרונים. מה שכן אנחנו מנחים, לא מבצעים בדיקות סקר לחולים או אנשים אסימפטומטיים. הערך של הבדיקה הזו מוטל בספק, הבדיקות מעבדה הן משאב חשוב, צריך להשתמש בו בחוכמה כשצריך ובאינדיקציות הנכונות. מבחינת מיגון אנשי הצוות מוביל אותנו מוטו וכלל אחד, כלל ברזל. מבחינתנו שמירת בטיחות ובריאות הצוות המטפל מהווה הכלל ברזל מבחינת גם הנהלת בית החולים והיחידה למניעת זיהומים וכל אחד ואחת מאיתנו. הנתונים מסין ואיטליה מאוד מדאיגים, מדברים על שיעור מאוד גבוה של הדבקה בתוך הצוות, של כמעט עד 20%, ואפילו מקרה פטירה של אנשי צוות רפואי וסיעוד. מצד שני, אנחנו מקבלים דיווחים ממקומות אחרים, כמו סינגפור, שמראים שלא הייתה אף הדבקה של איש צוות. אז אני רוצה קצת לדבר על הניסיון הסינגפורי, שאפשר ללמוד אותו לפי הדיווחים שלהם. אז אחד הדברים, הם לא השתמשו בכלל בסרבלים, בחליפות מגן, ולא השתמשו במסיכות N95, ולמרות זאת הם מנעו הדבקה של אנשי צוות, אפס הדבקות של אנשי צוות. אז מה הם עשו? הכללים שלהם היו עטיית מסיכות כירורגיות על ידי הצוות הרפואי לכל מגע עם חולים. זו המדיניות שאנחנו מובילים גם היום. כל מי שמסתובב בבית החולים מסתובב במסיכה, כולל מבקרים, כולל חולים שמגיעים למרפאות, למיון, וחולים ב-48 שעות בתוך בית החולים עד שאנחנו מוודאים שהם לא חולים והם לא בקבוצת סיכון או חשד. מאוד חשוב גם נושא השימוש בכפפות ושטיפת ידיים. שטיפת ידיים, שטיפת ידיים זה הדבר הכי חשוב. אני לא רוצה להגיד, אמרתי לכם, אני שנים אומרת שהיגיינת ידיים זה אחד הדברים הכי חשובים לשמור על בריאותנו ובריאות החולים, ומגפה הזו רק מוכיחה זאת עד כמה חשוב לשמור על היגיינת ידיים ולבצע שוב ושוב וניקיון סביבתי. גם שם חיטוי כל המשטחים שלפני כל אינטראקציה עם חולה,
חולים עם סימפטומים נשימתיים ו/או מבידוד בית מופרדים משאר החולים. שימוש במסכות מסוג N95 ובמגן עיניים במהלך פרוצדורות שגורמות לפיזור אירוסולים כגון אינטובציה לחולים ידועים או חשודים. מה שהם עשו גם, כשמתגלה חולה חיובי, לא סוגרים את המחלקה, לא שולחים את כולם לבידוד, הם מחטאים את המקום, ורק אלו שהיו במגע קרוב לחולה נשלחים לבידוד. ומה הם מגדירים במגע קרוב? שימו לב לנקודה הזו, 30 דקות במרחק 2 מטר, בלי להשתמש במסכה כירורגית. זו ההגדרה שלהם למגע קרוב. אנחנו כמעט מיישמים את כל ההנחיות האלה אחד לאחד, בתוך בית החולים, גם נקטנו במדרג לפי ההתקדמות ההתפרצות, כל פעם הוספנו עוד משהו וטייבנו עוד משהו בהנחיות שלנו, ונקווה שהמדיניות הזו תמשיך לעבוד ולהגן עלינו כמו שהצלחנו עד עכשיו. מבחינת המיגון, הכללי מיגון, צוות המיון, אנחנו מנחים בכל אינטראקציה עם חולים, מסכות כירורגיות, חלוק רגיל לאורך כל המשמרת, כפפות, אחרי היגיינת ידיים כמובן, בעת הטיפול בכל חולה, ובמעבר מחולה לחולה, מחליפים את הכפפות ומבצעים היגיינת ידיים. יש לנו בחדר המיון אגף מונשמים, שם כל מי שיטפל בתוך האגף הזה, הוא משתמש גם במסכה N95 וגם מגן פנים, בנוסף לחלוק וכפפות לאורך כל המשמרת. במעבר מחולה לחולה, מחליפים כפפות ומבצעים היגיינת ידיים. כל צוות בית החולים בכל מרחב בית החולים מחויב להשתמש במסכה כירורגית, וההנחיה שלנו, משתמשים במסכה לאורך המשמרת או עד שהיא נרטבת ואז מחליפים אותה. יש לנו קבוצה מיוחדת של רופאי עיניים שמגע מאוד הדוק עם החולים, ושם אנחנו מנחים אותם להשתמש במסכה כירורגית, כולל חוצץ על מנורת החריץ. פקידות הקבלה, הם משתמשים במסכה כירורגית, וכשצריכים לקבל ניירת או תעודה מזהה מהחולה, הם חייבים לעטות כפפות. מאבטחים בכניסות לבית חולים, מסכה כירורגית לאורך כל המשמרת, וכל חולה הנכנס לבית החולים, הוא חייב מסכה כירורגית, כל זמן שהות, אם הוא במרפאות, במיון, כל הזמן הוא צריך להיות עם מסכה. ברגע שהוא מתאשפז, כמו שאמרתי, 48 שעות, שמוודאים שהוא לא בקבוצת חשד, ואז אפשר להוריד את המסכה. בחולים, כשמטפלים בחולים מאומתים, או חולים נמצאים בבידוד בית שמגיעים בגלל כל סיבה שהיא, וחולים עם תסמונות נשימתיות, אז אנחנו מחלקים את החולים לחולים במצב קל, וחולים במצב לא קל, זה הבינוניים והקשה. כשההבדל ביניהם בחולים במצב קל, זה להשתמש במסכה כירורגית, בנוסף לחלוק, חילוק בידוד, מגן פנים והיגיינת ידיים. בחולים במצב לא קל, אנחנו משתמשים גם במסכה N95 וחלוק בלתי חדיר לנוזלים, בנוסף למגן פנים, כפפות וכובע. אנשי שינוע צריכים להשתמש במסכה כירורגית וכפפות, אנשי משק. אנשי מעבדה עם קבוצה מיוחדת, בקבוצת סיכון מיוחדת, שהם מתמגנים כמו לטיפול בחולה בינוני קשה, וגם צוות שמבצע פעילות שהיא כרוכה בסיכון לחשיפה לשפך ביולוגי, הם חייבים מיגון מלא כמו חולה קשה. כמה זמן אנחנו מבידודים את החולים? חולה שמגיע אלינו מבידוד בית, שיש לו קריטריון אפידמיולוגי לבידוד בית, הוא משלים את 14 יום שלו, גם אם התשובת מטוש שלקחנו לו היא שלילית. חולים עם תסמונת נשימתית, אנחנו מבודדים אותם עד תשובת מטוש שלילית, בתנאי ש-48 שעות ללא חום. חולה מאומת, עד שיש לנו 2 מטושים שליליים בהפרש של 24 שעות. זהו, אני מקווה שהכללים קבועים, שנמשיך לשמור על בריאותינו ולהמשיך לתת לחולים שלנו את הטיפול המקסימלי, תוך כדי שאנחנו שומרים על הבריאות של כולם. תודה רבה.